תזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. עכשיו רגע תור אבא לכבות את הנרות שלו. אבא אומר, אבא אומר, עומרי רוצה להם תן לשק עוד החיים הולדת. עומי עוד אחד. תיזהרו על הכוס האיש, אמא. יד לשיקה. אבא, אבא. אוי, זה יופי. תנה. אוי, תנה, כן. אני מאחל לכולם, אבא שקט שנייה, אני מאחל לכולם הרבה בריאות, שמחה ואהבה. מזל טוב, שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. בדיוק זה עצרת ההקלטה, או שלא. אני אעשה. מה אני אתמיד שיקה לאבא מזל טוב? יאי. סבבה.